אהוד, מה העניינים? יופי, תלך לכיוון. טוב. זה המקום. הנה, זה המקום. אין פה מזרקה או משהו. אהוד, מה העניינים? יופי, תלך לכיוון של החברים שלך. איך אתה הולך ליום הולדת היום? איזה מקום יפה. מה? לצלם אותך. הנה, אני אצלם אותך. טוב, ביי, תלך אליהם. ביי. ביי ביי. טוב. טוב, תלך ליום הולדת. ביי. ביי, יהוד. יש לך גם פה מעץ. רואה מזרקה?